אני רינה ננדה וקסמן. חזרתי הנה לקיסריה אחרי 3 שבועות, כי היה לי צו הרחקה עד ה-21 לחודש. מפקד המרחב בן שושן פשוט שעט לעברי ונתן לי 2 סטירות. מה אנחנו נגיד על המדינה הזאת שמכה בלי רחם אנשים בגיל של אבא שלי, אנשים שהצילו את המדינה הזאת ומכים אותה? מה אנחנו נגיד על המדינה הזאת? אולי בדיוק ברגע זה מישהי שם נאנסת או חוטפת מכות סתם ככה, כי בא לו למכה. ואולי מה שנורא לו פחות, אולי יותר, שהיא לבדה, מקופלת באיזה פינה רעבה, ואולי כבר אפילו לא מפוחדת, שואלת, איפה אתם? אני נשבע שאעשה כל מה שצריך כדי שאתה תודח ואיתך ממשלת הזדון שתומכת בך ותיעלמו מחיינו לעד, וזה יקרה. אנחנו נזכור ולא נשכח, אנחנו דורשות צדק. הוא ילך, הוא ילך, אני מבטיחה לכם שהוא ילך. כי אין כמו הבטחה של אמא, הוא ילך. כי אין לנו ברירה אחרת, אנחנו נמשיך לעמוד כאן עד שהוא ילך. האלימות של משטרת חדרה, סניף עוצמה יהודית, הוא העוול שנעשה לכם השוטרים והשוטרות, שבתמימותכם חשבתם שאתם החוק, והמפקד שלכם הוא המחוקק, המבצע והשופט.